טוב, אז מה קורה חברים? כאן בן-אל, והיום אנחנו בסרטון הראשון שלנו. היום אנחנו בסרטון היכרות על כל הערוץ שלנו. והיום אני הולך להסביר לכם על כל הדברים שהולכים לעלות לנו כאן בערוץ. ואני נמצא פה עם חבר שלי, בשם ראובן. זה ערוץ של שתינו הולך להיות. אנחנו הולכים כל הזמן לשדר הלייבים של ארטי. לפעמים פורטנייט. אנחנו לא אוהבים כל כך. לרוב אנחנו משדרים ארפי יותר כיף. ארפי וכל מיני משחקים. ראובן, תגיד איזה משחקים אנחנו נעשה. אוקיי, אנחנו נשחק לפעמים אנחנו נשחק רוב הזמן ארפי. אולי לפעמים נשחק ולורנט, CSGO. פורטנייט ממש, במקרים בודדים. כן, פורטנייט אולי, אם באמת אוהבו את התוכן שלנו, אנחנו מבטיחים לכם שפעם בשבוע עולה סרטון של פורטנייט. אם אתם באמת אוהבו את הסרטונים, ואם אתם באמת אם למשל היום אנחנו נגיע בסרטון הזה ל5 לייקים, כן, כי זה הסרטון הראשון שלנו, אז אם נגיע ל5 לייקים, אנחנו עומדים לעשות לכם שרתים פרטיים על סקינים בפורטנייט. שמעתם? ועכשיו אנחנו במקום עם לוט מטורף, חברים. לוט מטורף. ועוד משהו, הסרטונים שלנו תמיד, אל תדאגו, הם לא שומעות משעממים, תמיד הולכות צחוקים, ריבים לפעמים. קצת קללות, אז ילדים שמגישים, אתם יודעים. כן, כאילו, ננסה לא לקלל, ראובן הוא בעיקר בדיד גדול. היי אחי. אני כאילו לא בדיד, הוא בדיד. אבל מה נעשה? למה אתה לא... טוב חברים, היום עכשיו יאסוף קצת לוט וילך ללוט מטורף. אז נאסוף טיפה לוט, נהיה טיפה בשקט ונמשיך. טוב חברים, עשינו לוט, ראיתם, כמו שראיתם, עשינו לוט. חברים, אל תתעצבנו אם למות מהר, כי אנחנו עדיין לא רגילים לעונה חדשה. עונה קשה, אני לא אהבתי אותה ספציפית, לא התחרו ולאהבת אותה. אני לא אוהב פורטנייט כל כך, אבל לפי דעתי מה שעשו לפורטנייט זה מזעזע. כן, הרסוס, כאילו איך אנחנו הולכים, איך זה... אתם יודעים, למשל פה ראובן היה החרשן הכי טוב, היה חרשן. הוא התחיל לפני פורטנייט והוא היה יותר טוב ממני. כן, בואו ניסו לפורטנייט בגלל מה שעשו. ואפילו שהוא הכי חורש בעולם, לא נראה לי בטוח, הוא לא יחזור אפילו נראה לי גם בעונה הבאה. כי אי אפשר, זהו, אתה מפסיק לשחק, אחרי שאתה לא יודע איך לשחק לפורטנייט. ואתה עוד תוציא את זה. קח תביא, קח תביא. רגע, חכה, יש לנו אנשים. בוא למות. הגיש סודה, גם דום. חברים, איך שאתם רואים את הסרטון הזה, אנחנו באמצע לייב. אז כולם, כנסו ללייב ארפי. לכי, מחפש. טוב, האמת שהוא לא שיחק פורטנייט בחצי שעה, אני לא יודע איך הוא עדיין יודע, אבל... בסדר, מפתיע. אחי, הייתי משחק איזה 4 שנים רצוף. ואתם יודעים, אני הכרתי לו את פורטנייט בלעדיי, והיה כל עוד עכשיו. קליי. כאילו, זה מעניין אותי. אני עם לוט כזה לא מצליח לשחק. כאילו, עם לוט שהכל כחול, אני מת ישר. מבינים את זה? איזה טוב. קח את זה.
וואי, עדיין לא נסעתי על הג'יפים החדשים. גם לכם יש את הלבורגיני הזאת שהופכת לרוקט ליג? לא, כנס לרכב בשבילי רגע. זה להראות להם. למבורגיני? כן, כנס אני להם. באמת לנסוע על הג'יפ. לא, אני רק רוצה שתיכנס ותצא. לא תצא להראות להם מה זה הופך לרוקט ליג. אז תנדור הופך תצא. חברים, זה משהו מפורט. לצד גם. זה, מקבלים אותו, אם אתם קוראים את הבטל פאס. לא! אתה לא ידעת? קטלני, אחי. תסתכל על זה מהירות. תהיה לכם בגז. חשבתי איך עושים בוסט. בריצה. משהו קטלני, חריגי. גם אחי, אתם יודעים, את האמת לא. רגע, חכה רגע. נראה לי רול. כן, אוהב את זה. את האמת אני קצת אוהבת פורטנייט, אתם יודעים למה? רק בגלל הרכבת. הרכבת הצילה את המשחק. לא? מה הרכבת עשתה? הרסה או... הצילה. למה הצילה? כי כיף איתה. ואתם יודעים מה הכי אהבתי? יש שם בית ליד איפה שנחתנו, יש בית ששם תמיד נוחת והכל שם מתק, הכל. וואי, שומע, זה? SMG זהו אחלה. בדרך כלל בעולם הקודמות ה-SMG היה הכי גרוע בעולם. מה עובר על הרכב? כן, הוא בנוקאוט מהר. הנה, יש שם עוד בולגרי. למבורגיני? זה אותו SMG. נחליף. זה SMG פשוט בכחול, בינינו. זה? שם, איפה שהיה. נראה לי, כן. איפה? הנה, זה SMG. כן, זה. זה? כן, זה. אוי, תקשיב, חבר'ה, זה רק אני, או שבאמת הנשקים העונה נראים כאילו... מה, אנחנו זוועה. כן. אנחנו במתקפת זומבים, כאילו, תראו איך זה נראה. חברים, רוצים שאמא שצריכים אזעקות, דברים, שישתפו אותנו, אנחנו נשמח לעזור לכם, נשמח לעלות אותנו ללייבים. יש לכם, אם יש לכם שרתי דיסקות, אנחנו נעלה ביחד איתכם בשרתי דיסקות, נשחק איתכם, נשמח אתכם, נביא לכם גיפטים, נשחק איתכם מה שאתם רוצים. אתם רואים גיפטים, מה הכל לחשבון שלי? הכל לחשבון שלי שתדעו. תושבי עזה חברים. תושבי עזה? תושבי עזה? תושבי הדרום. תושבי הדרום, סליחה. מי שגר כאילו בבארי, ניר עוז, הכל, בבאר שבע, אתם מוזמנים לשלוח לנו הודעה בדיסקורד, או לשלוח פה בתגובות. אנחנו ואנחנו נדבר איתכם. אני נשלח בתיאור קישור לשרת דיסקורד. ואם יהיה אישור מההורים שלכם כמובן, נעלה אתכם ללייב, נדבר איתכם, נראה מה עובר עליכם. ואולי נעשה לכם אתגרים, ואם תצליחו בהם, למה לא? קבלו איזה גיפט, לא? אז כן, מדברים, אנחנו משקיעים בתוכן, זה ערוץ חדש. זה הסרטון הראשון שלנו. וכל כך אנחנו משקיעים בו, אז שימו לב, שימו סאב, לא? תגיד להם, שימו. שימו סאב. תפסקו לשחקן, חברים, שחקן. הוא מגיע רק בשבילכם, אולי פאקתם. רק גם בשבילכם צפים. רק בשבילכם. אולי נפי. הנה המנהל. עלק אותו נשק, אמן תתקול. אתם פשוט עם כמה שחקן טוב? אתם יודעים אותו? מה זה פה? Call of Duty? אתם יותר טוב היה? רגע, יש פה עוד איזה סודני. פאק. עוד אחורן. חברים, תסתכלו, שימו על זה לייב. שימו על זה לייב. מה שרובן, אחי, נודר שאני לא כזה טוב. בוא, אתה עושה אותי חצי שנה. לקח לי חודש ללמד אותך לשחק פורטנייט. כאילו עכשיו אתה מלמד אותי. בסדר. יודע, עכשיו מלמד אותך. מה זה? Call of Duty באמא שלי, אחי, נודר... וחברים, אני רוצה להגיד אך, בן סוג. רק על הרכבת. אם אתם רוצים שנעלה לך סרטון אדיטים, לא מודעות. עדיין יש לי את זה וואי.
תודה, ביום. כמה זמן לוקח לתת שוטגן? יש נותר נדר. יואו, ככה תולו אותי מלא. חכי, אבל יש שם מישהו, חכי. יש סיכוי לפוצץ את עצמו המטומטם הזה? אימא'לה, חברים, איזה לוט יש לו. קח את הסטייפר. הנה סטייפר זהב. וואי. רגע בעניין הזה. כאילו, שתהיו בעניין, אני לא מכיר אף אחד מהנשקים. זה פעם... זה כאילו שוטגן? זה פעם שוטגן. כן, בדיוק. קח את הסקארל. סקארל. לך. זה כן. לפחות הסקארל השאירו. וקח סנייפר. לא, לא סנייפר, בגלל שיש. זהו, חברים, זה אנחנו נצח. אוי, אני מלמד אותו לשחק. אני מלמד אותו לשחק. וסתכלו על 6 קליעים, חברים. שימו סב על המעמד שהוא עושה פה. שהוא בשבילכם משחק פורטנייט. אני צריך לברוח לעזור. חייב מרקט. אתה יודע שיש עושים מרקט וללכת? כן, אני יודע. אבל נגיד בקריאטיב זה לא ככה, רק חברים, יכול להיות שבעונה החדשה בפורטנייט, אם אנחנו יודעים מה, אני עושה לכם הסכם. אנחנו עושים לכם הסכם, סבבה? אם אתם מצליחים עד העונה החדשה, שהיא בערך עוד 3 חודשים, להגיע ל-150 מילואים. אין סיזון חדש כאילו כל שבוע? לא, עונה חדשה, עונה. אם מצליחים להגיע לעונה חדשה, כל שיטה מעם. או אם צריכים להגיע ל-150 מילואים עד העונה החדשה, אנחנו פותחים מפה כמו שזיגי עושה. אנחנו זיגי שם לכם קודים במפות, גם אנחנו נשים, רק שאצלנו זה יותר קל. ואצלנו, 5 הזוכים הראשונים יזכו לעלות איתנו ללייב, ולזכות בפרסים עוד יותר מטורפים ממה שהם זכו במפות. גיפטים וכל מיני. כן חברים, גם חבר'ה, מי שאוהב לשחק CS, אני חולה על CS, אבל מי ש... בעיקר כל מי שגר בנירות, בעירי, גם פייבים, חבר'ה, פייבים. מכל מי שרוצה לשחק פייבים, קצת ארפי, להרגיש באמת רולפליי אמיתי, שיגיד לי... כן חברים, אנחנו ניתן לכם נשקים בארפי, נעזור לכם. אם אתם... גם נלמד אתכם לשחק, אם אתם לא יודעים מה זה ארפי. זה כמו אבי, זה מוריד מכה. תלך לזה. הנה מישהו שמה. חברים, זה רק מנצח. תשתלח בית, יופ ביום. טוב חברים. חברים, עכשיו אנחנו נסתכל את הסרטון. ואנחנו נעלה את הסרטון ונעלה ללייב. בואו ניכנס ללייב. בדיוק. מה השעה עכשיו? טוב, אז חברים יקרים. בשעה 8:30 אנחנו עולים ללייב. 8:30, מי שלא בא, חבל. אנחנו כבר בלייב הזה הולכים לחלק לכם גיפט. הצופה ה-100 שהולך, לא, הצופה ה-50 שהולך להיכנס ללייב הולך לקבל גיפט. אז זה הסרטון שלנו להיום. מקווה שנהנתם בסרטון הראשון, ויאללה ביי.